לילה טוב, כתבי הרב, אורות התשובה, פרק ט', סיום, אות י'. כאן אני רוצה להסב את תשומת ליבי לזה שבתחילת הפרק, שזה היה ממש כבר לפני 5-6 שיעורים, אז אני פתאום נזכרתי שהרב קוק אומר איזה משהו, אז הייתי מבסוט לראות שזה באמת בפרק הזה שהוא אומר את זה, כי זה באמת היה קשור. אז מה, על מה, במה העניין? אז מה שנאמר היום כבר הזכרתי קודם במובלע בפרק בשיעור 46 אני חושב. התשובה וכל ההליכות המעשיות שלה. עם הרוח הכללית השולטת בעיקרה בימים המיוחדים לתשובה. עשיתם לתשובה. עם גודל התועלת שלה לזכך את הנפשות, לעדן את הרוח ולטהר את המעשים מכיעורם, היא, אחרי כל משפט הרוח הזה, היא מוכרחת להיות סופגת עימה איזו חולשה, שלא נמלט ממנה אפילו הגיבור שבגיבורים. מזכיר לי קצת את ריש לקיש, שכבר לא היה יכול לקפוץ בחזרה אחרי שהוא קיבל עליו עול תורה, את הקפיצת נהר שהוא עשה שם בסיפור הידוע עם רבי יוחנן. משהו בתשובה כחלק מהריפוי, יש בו איזה משהו שהוא קשור להחלשה. ועוד פעם, הרב קוק לא מוכן שאנחנו נשאר בזה, באיזה מין רפיון כזה, באיזה מין דתיות כבויה, ללא, איך אמרתי בשיעור, דרדלה. זהו. אז, אבל זה עובדה, אין מה לעשות. תשובה, יש בה כוחות שליליים, כי הרי היא באה לנגוד את הנגטיבי. היא באה לשלול את השליליות של המעשה. אבל זה שלילי. סוף כל סוף זה שלילי. כשמקמצים את הרצון, כשכופפים את עוז החיים על ידי הסלידה הפנימית, אלה כוחות, הוא צריך הרי, מה זה, תחרתה, חרתה זה לא רגש חיובי. על ידי הסלידה הפנימית והנטייה לשוב מכל חטא, מתקמץ גם כן הרצון של הטוב. יש פה איזה מין תרתי דה סתרי כזה, כאילו איזה מין, או איזה מעגל קסמים שקשה לצאת ממנו. ועוז החיים הטהורים מתחדש גם הוא. נמצא האדם סובל מטהרתו המוסרית, חולשה כזאת שסובל חולה שהתרפא על ידי הזרמה אלקטרית חזקה. שוק טריטמנט. כן, אז שוק טריטמנט, בזמן ההוא כנראה חשבו שזה מרפא, זה כאילו מרפא, אבל זה גם מזיק, הורס, מוצא מהבן אדם הסמרטוט. אז זה מה שיוצא בעצם. תשובה זה תהליך שיש בו מה לעשות, מה שצד דומה לדבר הזה. שאומנם גרשה את האדם שבמחלתו, אבל החלישה את הכוח החי והבריא שבו. אז מה עושים? תראו איזה המצאה. שווים על כן ימים של שמחת קודש. של חדוות הנפש, לקומם את הרצון הטוב ועוז החיים הטהור, הוא מדבר על ימי השמחה, על זמן שמחתנו, על סוכות. המיקום של סוכות אחרי עשרת ימי תשובה, הוא לגמרי מתמטי. זה הטעם העמוק לעניין הזה. כי על ידי, בעשרת ימי תשובה יש איזה משהו עם כל הגובה שלהם, שכאילו הוריד את הנפש, ועכשיו באים ימי השמחה כדי להשלים את הדבר הזה בשמחה. שמחת קודש, חדוות הנפש, להתחיל לעורר את הרצון מחדש, לקומם את הרצון הטוב ועוז החיים הטהור. כאילו, ואז אבל כמובן, אז העוז והרצון צומח בצורה המתוקנת שלו. אז זה חייב להיות ככה. אז תהיה התשובה שלמה. עד כדי כך. לפני זה לא תשובה שלמה.
כאילו כשגומרים את יום הכיפורים, כאילו בשום מקום, עוד לא סיימנו את התהליך. אולי זה הרמז באמת שבאמת אחרי יום הכיפורים, אחרי יום הכיפורים ואחרי סוכות, יש עוד פעם איזה סוג של, או שנה רבה, שהוא כזה סוג של יום דין כזה. זהו, וכמובן אנחנו מגיעים עכשיו לפאנץ' ליין שאני לא יודע מה הוא, ואחרי כל זה באה שמחת תורה, וראינו. אז היום כן, בהבזק תורה, קצת דיברתי על הדבר הזה, שבאמת, שזה צרימה וחוסר הלימה מטורף בין באמת כל מה שקורה בעולמות העליונים, כאילו, למה שאנחנו רואים במציאות הארצית. וזהו, מהבחינה הזאת, דווקא זה שחוזרים, אמרתי היום הבוקר שבאיזשהו מקום, זה שחזרנו אחרי מיום שלישי, נכון, מתי שנסתיים ראש חודש, חזרנו להגיד תחנון, והיום אמרנו אפילו את התחנון הארוך, אז כאילו באיזשהו מקום זה סוג של איזה נחמה, כי לפחות מתחילה איזה הרמוניה, איזה חיבור, שזה כבר, יש איזה משהו שמתחיל לשקף את איפה שאנחנו מרגישים גם בתפילה עצמה, אבל זהו, לא אחזור עליה. לא אחזור על ההזק הזה כולו, אז זהו, אבל הוא בעצם ההשלמה של האות הזו לאחרונה של אורות התשובה, ש... לא יודע, אני מרגיש שיש עוד... להגיע ליותר, אולי ליותר עומק אפילו בדבר הזה. עבר לי בראש אחרי שאמר שלימדתי את זה ש... אז הוא אומר שאחרי תהליך התשובה, צריך לבוא... הוא אומר, אחרי ימי תשובה באים ימי שמחה. אז אולי זה, וזה בתוך המעגל השנה, אבל זה כמובן שהדברים האלה הם, זה הכל דבר אחד. אז כנראה אחרי כל תשובה, או תהליך של תשובה, של תשובה, צריך לבוא תהליך של שמחה. לא רק בימי השנה, לא רק במעגל השנה, אלא גם בחיים עצמם. וצריך להבין את זה, שכשאדם עושה את התהליך הזה של תשובה, שזה כמובן הדבר, אבל הוא צריך לשים לב שהוא באיזשהו מקום קצת מחליש את הרצון כחלק מתהליך הריפוי, ולכן צריך להשגיח אחרי שהתהליך נגמר באיזשהו מקום, רק שבאמת כשימי תשובה נגמרים אנחנו יודעים, אבל אם אני באמת מעתיק את זה לחיים האישיים של האדם, מתי נגמר ימי תשובה פרטיים של אדם מסוים? זה, לאדם נראה לי קצת קשה להעיד על זה ולדעת את זה במדויק, אבל... טוב, אולי כמו שסוכות בא ממילא, אז אחרי יום כיפור, אז גם באדם אולי קורה איזה משהו ממילא, שאחרי מתהליך כזה פשוט בא איזה זמן של איך הוא קרא לזה? שמחת קודש וחדוות הנפש. טוב, זהו, שנזכה לחדוות הנפש באמת. שרות טובות.